שלום, אנו עומדים מול צומת אבולוציוני חדש, המעבר מזוחלים ליונקים. בזוחלים הופיע הביצה בעלת קרום השפיר, האמניון, קיים גם ביונקים וגם בעופות. ביונקים, בדומה לעופות, ובשונה מהזוחלים, הופיע גם האנדותרמיה, שמירה על טמפרטורת גוף קבועה, פחות או יותר. תכונה זאת מאפשרת ליונקים פעילות בטמפרטורות סביבתיות משתנות. אך לא זאת התכונה היחידה החדשה של היונקים. אותן נזכור בהמשך. ייתכן אבל שזאת התכונה העיקרית. כפי שראינו באבולוציה של הזוחלים, היונקים התפתחו בקו אבולוציוני נפרד מהקו האבולוציוני של העופות ומקבוצות זוחלים שונות. בקו אבולוציוני זה, מהזוחלים הראשונים, הקוטילוזאוריה, הופיעו זוחלים בעלי חלון רכה תחתון, הסינפסידה, שהם זוחלים דמו יונקים מקבוצות כמו הפליקוזאוריה והטרפסידה. במהלך מיליוני שנים, זוחלים האלה עברו שינויים מבניים ופיזיולוגיים שהלכו והתגברו במשך השנים והובילו להופעת היונקים הראשונים. הפליקוזאוריה הופיעו לפני כ-300 מיליון שנה. ולפני כ-280 מיליון שנה הם היו 70% מהזוחלים הידועים. הטרפסידה הופיעו לפני כ-250 מיליון שנה, ולפני כ-220 מיליון שנה הם היוו כ-84% מהזוחלים הידועים. נתונים אלה מראים על ההצלחה האקולוגית של קבוצות אלה בתקופות שציינו. הטרפסידה הינה קבוצת הזוחלים דמוי יונקים שבה התבצע המעבר במה שאנחנו מכנים יונקים. רצוי לציין שישנם עדויות שמאובנים אחדים בטרפסידה היו בעלי שיער. במהלך המעבר מפליקוזאוריה לטרפסידה ולאחר מכן ליונקים, עצם השיניים בלסת התחתונה הלכה וגדלה על חשבון עצמות אחרות, המופיעות גם בלסת של הזוחלים העכשוויים, גם בדוחאים וגם בעופות, אבל לא ביונקים. ביונקים זאת המחלקה היחידה בחולייתנים, בלסת התחתונה בנויה מעצם השיניים הדנטלי. במקביל, באוזן התיכונה של היונקים שלוש עצמות שמע, לעומת העופות, הזוחלים והדוחאים, בהם יש רק עצם שמע אחת. שתי עצמות המתווספות לאוזן התיכונה של היונקים הן עצמות המפרוק ועצם הריבוע, שמהוות את החיבור של הלסת התחתונה לגולגולת במחלקות בהם יש רק עצם שמע אחת. רצוי לציין שבתחילת ההתפתחות העוברית של יונקי כיס, כמו הקנגורו, המפרוק בין הלסת לבין הגולגולת נעשה על ידי עצם המפרוק ועצם הריבוע, כמו בטרפסידה או בטטרפוד האחרים. בהמשך ההתפתחות העוברית של הקנגורו, עצם השיניים הולכת וגדלה ונוצר המפרוק היונקי, כמו שאנחנו ציירנו. ועצם הריבוע והמפרוק נכנסות לתוך האוזן תיכונה, כפי שאמור להיות ביונקים. תכונות נוספות, כגון שינוי זווית היציאה של הגפיים מן הגב, לא לצדדים כמו בזוחלים, אלא כלפי מטה. בנוסף, שקיעת השיניים בתוך כיסים, בתוך עצמות הלסת. התמחות השיניים לחותכות, לניבים, לקדם תוכנות ולתוכנות. סידור הצלעות הנוטה להיות דומה לזה של היונקים, המרמז על הופעת השרפת השרירית האופיינית ליונקים. לפני 210 מיליון שנה הופיע מה שאנחנו מכירים כיונק הקדום ביותר, המורגנוקודון, שנחשב לפי תכונות מסוימות ליונק ולפי תכונות אחרות לזוחל. על פי העדויות שבידינו, היונקים הראשונים היו קטנים, בעלי אורך גוף קטן של כ-20 סנטימטר, עם עיניים גדולות, מה שמעיד על כך שהם היו פעילי לילה. וזאת בדיוק הנקודה. היונקים היו מסוגלים לפעילות לילה. ולמה? כי הם אינם תלויים בטמפרטורה סביבתית. אפשר לומר באופן פשטני שהיונקים הקטנים הראשונים הסתובבו בלילות בזמן שהזוחלים הגדולים ישנו. היונקים כמחלקה, יחד עם העופות,
הן המחלקות היחידות בעולם החי בעלות מנגנונים פיזיולוגיים של ויסות טמפרטורת הגוף ממקור פנימי. אני רוצה להדגיש שאמרתי כמחלקות. ולמה? כי קיימות דוגמאות של מינים או קבוצות של בעלי חיים שמסוגלות בגבולות מסוימים גם הם לנצל אנרגיה פנימית לביסות חלקי של טמפרטורת הגוף. למרות תופעתם על פני כדור הארץ לפני כ-210 מיליון שנה, רק לפני 65 מיליון שנה הצליחו היונקים לפרוץ במגוון מינים ולהפוך למחלקה המוצלחת ביותר ביבשה. נכון. גם העופות בעלי טמפרטורת גוף קבועה, אבל העופות כבשו את השמיים ואילו היונקים כבשו את היבשה.